אנחנו מתכוננים לריצה, חביבי. ריצה גועל נפש. וואי, תראו איך אני עוקף אותו, אני רץ. ועושה שווה, ילד של אבא. על מה אתה חולם? מה? אורי, מה? איך בלב ניצחתי. לא, אני ניצחתי. אני ניצחתי, תפסיק לשקר. ביי חבר'ה, ויכוח. עכשיו סיבוב יותר קצר. אנחנו מתכוננים לעוד ריצה גועל נפש. חבר'ה, אנחנו מתכוננים לעוד ריצה גועל נפש. תמשיך אותי לעוד ריצה. גועל נפש. נבלות, גוד מורנינג. עוקף אותו. אני עוקף אותו. ניצחתי וביי. מתכוננים לעוד ריצה גועל נפש, אבל 5 דקות הפסקה בשבילנו. ביי. עוד ריצה, אבל יותר גועל נפש מהקודמת. כן, ממש גועל נפש. אפילו תום אומר. כן, נכון. ביי. תום, בוא לפה. תום, אתה עוקף. 3, 4, תראו. הוא רץ. די, תום, אתה עוקף. תום רימה. אל תרמה אף פעם. אתה מבין? כן, עכשיו מבין תום, תקשיב. אם אתה רוצה להיות רצן אולימפי, אז אתה צריך לא לרמות. אוקיי. זה דלוק? לא שמתי לב שזה היה דלוק. תראו איך אני עוקף אותו. ילד של אבא, על מה אתה חולם? מה בוער בך בלב? וכמה טוב שבאת ביחד בשלם. והעיניים שרואות הכל, אין שום דבר כואב. שנים זולגות כמו מים. ישר לשום מקום. לראות רחוק, להיות קרוב. וניצחתי! ביי. תראו איך אני עוקף אותו. בלגן, יאללה בלגן. תראו, זה השטח. יאללה בלגן.